לכל הצופים והמאזינים, פרשת השבוע, פרשת ניצבים. כתוב פרשת השבוע, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. אומר הגאון רבנו יוסף חיים עליו השלום בספרו, כי קרוב אליך הדבר, דבר זה נקרא שבת. השבת נקרא דבר, כמו שאומר הפסוק, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש אדוני מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפציך ודבר דבר. הרי נאמר על השבת את המילה דבר. וגם פה אומר הפסוק, כי קרוב אליך הדבר, דבר זה נקרא שבת, באה התורה ללמדינו יסוד גדול. למרות שכתוב בחז"ל שאפילו אם אדם יעבור על כל עשרת הדיברות, יעבוד עבודה זרה, יעבור עבודות הכי חמורות שבתורה, אם אדם שומר שבת, השבת מכפרת לו על כל עוונותיו. תדע לך, אל תתייאש אף פעם מעצמך, אל תגיד, אני עשיתי עבירות הכי חמורות שבתורה, מי, הקדוש ברוך הוא, לא אוהב אותי, מה, אני לא אחזור בתשובה, אין נפקא מינה, לא, תדע לך, אתה תחזור בתשובה, והקדוש ברוך הוא אוהב אותך, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים, גמורים לא יכולים לעמוד, אבל חטאת עבירות חמורות, תדע לך, אתה תשמור שבת, השבת מכפרת לך, כל העוונות, מוחק את כל העוונות, כך מבטיחים חז"ל. אבל באה התורה כאן ואומרת, כי קרוב אליך הדבר, אמרנו שדבר זה נקרא שבת, כמו שכתוב, ממצוא חפציך ודבר דבר. מתי השבת מכפרת? כאשר אתה שומר אותה בפיך ובלבבך לעשות. שלושה דברים נאמר, אומר הפסוק. בפיך, תשמור את השבת בפיך. אל תדבר בשבת דברי חול. אל תתחיל לתכנן תכנונים בשבת. אני מחר אלך לפה ואני אלך לשם, אני אלך לטיול, אני צריך לקנות רכב, אני צריך לקנות דירה, אני צריך לשפץ את הבית. לא, בפיך. תשמור את השבת בפיך. בשבת קודש מדברים רק דברים של קודש. זה בעיקר. דברים של קודש. דברים, דברי תורה, הלכות. שרים שירי שבת, מתפללים, משוחחים, עניינים דעלמא, אבל לא, לא מתכננים תכנונים שהם ליום החול. מתכננים תכנונים למה לעשות ביום חול. זה דבר שהוא אסור על פי ההלכה, לכן אומרת התורה, בפיך, תשמור את השבת בפיך, וגם בלבבך. מה זה בלבבך? שאדם צריך לשמור את השבת גם כן במחשבה. אדם שחושב בשבת שהוא יעשה איזה תכנון, למרות שהוא לא מדבר, אבל הוא מתכנן בשבת לעשות איזשהו משהו מסוים ביום חול, אומר רבנו יוסף חיים, אין לו ברכה בדבר הזה. תדע לך, תוציא מהראש שלך את כל העסקים. תחשוב שהמלאכה שלך כבר נעשית. אל תחשוב בשום דבר שאתה מצער אותך, שמדאיג אותך. בשבת חושבים שכאילו הכל נעשה, הכל נעלם. זה עולם אחר. שבת זה נקרא העולם שכולו שבת. זה כמו העולם הבא. אתה צריך, בעולם הבא אין אכילה, אין שתייה, אין מסע ומתן, אין כלום. תחשוב שאתה בתוך העולם הבא. אתה נמצא בתוך העולם הבא. יש בעולם הבא אכילה, שתייה, מסע ומתן? אין. זה שבת. לחשוב שאתה נמצא מעין עולם הבא. שבת זה מעין עולם הבא. ולכן גם לא חושבים בשבת בדברי חול. חושבים רק על קדושת השבת, על התורה, על המצוות, מה מותר אסור לנו בשבת, מה אסור לנו בשבת. זה נקרא בלבבך, גם במחשבה לשמור. חז"ל מספרים מעשה בחסיד אחד שנפרצה לו הגדר בשבת, הגדר שמה נפלה. והוא חשב בשבת, אומר, מוצא שבת, אני אתקן אותה. ואז הוא אמר, בגלל שחשבתי כך במחשבה, אני אכנוס את עצמי ואני לא אגע בגדר הזו בכלל, לא סידר אותה.
והקדוש ברוך הוא עשה לו נס בזכות הדבר הזה שהוא כנס את עצמו, שהוא החשיב את השבת, קיבל את השבת, הקדוש ברוך הוא נתן לו שכר גדול שגדל שם אילן שנקרא צלף, שהוא אילן חשוב, שיש לו הרבה פירות חשובים, והתפרנס בו הוא וכל בני ביתו לכל הדורות. רואים פה על מה זה חשוב שאדם בשבת לא חושב דברים אחרים. זה מלבביך, ולעשותו. לעשותו פירושו של דבר, צריך אדם להיזהר בשבת, בכל הלכות שבת. הלכות שבת הן מאוד מרובות. יש הלכות בורר, הלכות מבשל, הלכות תוכן, הרבה הלכות יש בשבת. צריך לדעת ללמוד הלכות שבת. מי שלא לומד הלכות שבת, אומר המשנה ברורה, בשם היערות דבש, אין ספק שהוא עובר באיסורי שבת. כי אם אדם לא יודע, אז הוא לא יודע מה אסור ומותר. אם הוא לא יודע, הוא יעבור באיסור, גם לי שהוא ידע שזה אסור. ואדם יכול כביכול לשמור שבת במשך כל שעות חייו, ולא לדעת שהוא עושה איזה מעשה מסוים, שהמעשה הזה בעצם הוא אסור. ולמה? כי הוא לא למד את כל שבת. צריך אדם לקבוע לעצמו שיעור קבוע בהלכות שבת. כל שבת, כל אבא ייקח איזה ספר שמדבר בשפה קלה, שפה ברורה, וילמד כמה הלכות, ילמד מבני המשפחה שלו, ילמד כמה הלכות שבת, ילמד אותם, וככה הוא ידע, והם ידעו, וככה ידעו בדיוק לעשות מה שצריך בשבת. לכן אמרה התורה, לעשותו. זה תדעו לכם, אמרו הפוסקים, שזה הקבלה הכי חשובה לקראת השנה החדשה. אנחנו נמצאים, אתם נמצאים היום, אמרו הפוסקים שזה רמז לפני ראש השנה. אבל כולנו עומדים למשפט, תדע לך, הקבלה הכי טובה, שאתה תקבל על עצמך ללמוד עם בני משפחתך, הלכות שבת. כי ברגע שאתה תדע מה מותר ומה אסור, אתה לא תעבור הלכות שבת. אם אתה לא תדע, אם אתה לא תלמד, אתה תעבור, וברור שאתה תעבור. לכן צריך לדעת, יש לפעמים אנשים אומרים לי, הרב, אני לא מבשל בשבת, אני לא עושה שום, אני לא נוסע בשבת. אני שואל אותו, אתה שם לפני שבת מחם מים חמים? כן. איך אתה שותה בשבת תה וקפה? יש לי טעם מארבע, מה טעם מארבע? טעם מארבע זה בישול גמור. כל כוס מים שאתה מוציא מהמחם שאתה מארבע, כנגד זה נכנס מים אחרים. נמצא שאתה מבשל את המים האלה, אתה עושה כאן איסור של בישול. לכן אני אומר לו, תקבל עצמך לפני שבת, לך תקנה לך מחם מים חמים, 200 שקל, 300 שקל, תרוויח באיזה רווח עצום ונורא, תשים לך לפני שבת מים חמים, אתה רוצה לשתות תה, אתה רוצה לשתות קפה, יש לך מים חמים מוכנים, אתה לא צריך להדליק קומקום חשמלי, שזה בעיה גם של מדליק את הקומקום, שזה בעיה של, כמו של הבערה, יש פה גם כן בעיה של מבשל של המים. ברגע שאתה לוקח את המחם מים חשמל, אתה שם אותו לפני שבת, יש לך מים חמים, אין לך בזה בעיה, לא של בישול, לא של הדלקה, לא של הבערה, ואתה בזה, ברוך השם, זכית לשמור את השבת. לכן כמה זה חשוב הנושא הזה, לשמור את השבת, לעשותו, לדעת מה מותר ומה אסור. אבל צריך לדעת מה היסוד של שמירת שבת. ושם ישנם אנשים החושבים שהתורה אמרה לשמור שבת. למה? כדי שננוח, כי אדם עובד כל השבוע קשה, ואז בשבת הוא צריך לנוח. אז אם באמת זאת הסיבה, בגלל המנוחה, כמו שאתה חושב, אז אפשר לשאול על זה כמה שאלות. אם התורה רוצה שאדם ינוח, אז כל אחד יקבע לעצמו יום מנוחה אחר. אחד יש לו מעדיף לנוח ביום רביעי, שיקבע לעצמו שבת ביום רביעי. השני הוא מעדיף לנוח ביום חמישי, שיקבע שבת ביום חמישי, למה התורה קבעה דווקא ביום השבת? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, אם באמת הסיבה לטובת האדם כדי שינוח, אם כן, למה אמרה התורה ומחללי אמות יומת? אם אתה רוצה לטובתי כדי שאני אנוח, אם החללתי שבת, למה חייב מיתה? למה מחללי אמות יומת? זה לטובתי. אני לא אכפת, לא רוצה את המנוחה הזאת. אין לבדה, זה לא את הסיבה. יש אדם שבשבילו המנוחה, זה לא לבשל ביום שישי לשבת, לא כלום, הוא רוצה ללכת ביום שבת, לנסוע ביום שבת עם האוטו שלו, לסבתא שלו, או להורים שלו, ולאכול שם בשבת. בשבילו זה המנוחה, לא צריך לבשל שבת.
אלא ודאי, באמת, הסיבה שהתורה אמרה לשמירת השבת, זה לא בגלל, לא בגלל שאדם ינוח, זה פועל יוצא, באמת, ככה יוצא, אחרי שהתורה ציוותה על המנוחה, יוצא שאדם נח ויושב למשפחתו. אבל הסיבה היא יסוד גדול צריך לדעת פה. בורא עולם ברא את העולם בשישה ימים, וביום השביעי הוא נח. ברגע שאדם נח בשבת, הוא מראה בזה שבורא עולם ברא את העולם בשישה ימים. זה היסוד של השבת. זה החל למעשה בראשית. כך אנחנו אומרים בתפילת ערבית של ליל שבת. זה החל למעשה בראשית. זה כל היסוד של השבת. ברגע שבן אדם נח ביום שבת, הוא מראה בזה שבורא עולם בעצם ברא את העולם בשישה ימים ונח בשביעי. וכן אני עושה כדוגמת בורא עולם, ששישה ימים היה לו ימים של עשייה, וביום השביעי יום של מנוחה, יום שלא עושים בו מלאכה. ולכן אדם שעושה מלאכה הוא כביכול כופר בזה שבורא עולם ברא את העולם. ולכן זה חמור מאוד הנושא הזה של שמירת שבת. אם אדם לא שומר את השבת, זה חמור מאוד, כי בעצם הוא כופר בזה שבורא עולם ברא את העולם. זה הסיבה שהתורה ציוותה על שמירת השבת. לכן כל אחד יתחזק בנושא הזה של שמירת שבת, ובוודאי שעם ישראל שמרו את השבת, יזכו לגאולה שלמה, ויזכו לביאת משיח בן דוד, ותזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. שבת שלום ומבורך. זה ידידי הרב ירון ראובן שמסר את נפשו ומוסר את נפשו, ולכן ידידיי ואהוביי, אני רוצה לעשות לו כאן הפתעה הערב. אני צריך מכם 10 או בחורים או אברכים שיקבלו עליהם ללמוד את הש"ס בשנה, 7 דפים ליום, 3.5 שעות ביום. בעזרת השם יזכו במלגה מכובדת מארגון בעזרת השם. ש"ס בשנה, מי שהראשון מוזמן, הראשונים יבואו לשולחן הנשיאות בזריזות, בזריזות. ברוך השם, 17 לומדי תורה שקיבלו על עצמם את סיום הש"ס. 17 סיומי ש"ס בשנה, לכבודה של תורה, לכבוד עם ישראל, לכבוד הקדוש ברוך הוא שישתבח בבנה ויאמר בני בכורי ישראל. עמלי תורה שקיבלו על עצמם לבוא וללמוד 7 דפים ביום, לבוא ולזכות את עם ישראל. ברוכים תהיו.